וקראת לשבת עונג. יהודי מצווה לקרוא לשבת, וקראת לשבת עונג. לענג אותו באכילה, בשתייה, ולענג אותו בגימל סעודות שבת. האדם מגיע בשבת עם כל המשפחה על שולחן שבת. מה נקרא שולחן שבת? פסוק. וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. מכאן שהשולחן של האדם הוא כמו מזבח. כמו שהמזבח בבית המקדש, שם עליו מקריבים קורבנות, והמזבח מכפר את העוונות של האדם. כך שולחנו של אדם מכפר עליו. איזה מין מעלה גדולה זאת, שהאדם יושב ואוכל על השולחן, הוא שבע, אכל ושתה, והוא גם נחשב לו כמו מזבח שמכפר. ויותר מכך, שולחן לפני השם. כשבאים לבית המקדש, צריכים לבוא עם הכנה, עולים לרגל ירושלים, נתהרים, מתקדשים, מגיעים לבית המקדש. לכן אמרו חכמנו על הפסוק, והתקדשתם ויהייתם קדושים. מה זה והתקדשתם? אלו מים ראשונים. ויהייתם קדושים, אלו מים אחרונים. והתקדשתם, מים ראשונים. אדם, כשהוא בא לאכול על השולחן, כמו מזבח, דבר ראשון, עליו ליטול ידיים. נטילה, הפירוש הוא להגביה, לרומם. אני עכשיו נוטל ידיים, אני מרים את היד שלי ממצב שהייתה קודם למצב של קדושה. נוטלים ידיים בכלי של מים. הרבה אנשים מחפשים סגולה לעושר. מי לא מחפש? כל אדם שני, תראה אותו, מחפש סגולות שיהיה לו עושר. אחד הדברים שהאדם יכול לזכות לעושר, כשהוא נוטל ידיים עם הרבה מים, על כל יד, שופך, ימין, שמאל, על כל היד. ומה הרמז? הברכה היא על נטילת ידיים. ראשי תיבות, אני, עין, נון יוד. אדם שהוא מברך על נטילת ידיים, הוא לא יהיה עני, הוא יהיה עשיר. ומה המקור שהוא יהיה עשיר? טוב, הוא לא עני, ממה שיהיה עשיר. הוא ממלא את הספל מים. מים ראשי תיבות, מלא ידינו מברכותיך. מים,
כמו שעולם, אנחנו מבקשים ממך מלא ידינו מברכותיך. איזה ברכותיך? עוד פעם, מים ראשי תיבות, מעושר ממתנות ידיך. יהודי מגיע. לא צריכים להתרחק. הוא מגיע לשולחן עם הכנה נכונה, עם הרגשה שזה מזבח, עם הרגשה שאני נוטל ידיים, אני מתקדש. ולא רק זה, אלא גם האדם, הוא מקבל שפע של ברכה. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת, לתת. רק תהיה כלי ראוי לקבל. אנחנו אומרים ברכת המזון. ריבונו של העולם, אנחנו רוצים דבר אחד. ונעת צריכנו לידי מתנות בשר ודם. לא נצטרך לאנשים שהם נותנים. הם רק בשר ודם. פעם מישהו אמר, רמז, ראש העולם, גם כשיש לי בנים טובים שהם בשר ודם שלי, שאינו אצטרך לבנים שלי, ונעת צריכנו לידי מתנות בשר ודם, כי אם מידך, ידך המלאה, יד מלאה, מהי? הרחבה, היא מלאה ורחבה, מהי שפנים? העשירה והפתוחה, בורא עולם פותח את היד, בני קבל. כשאני מגיע לשולחן, טלתי ידיים, סגולה לעושר. לוקחים את הלחם. טיפה נבאר איך אנחנו מגיעים, שולחן זה מזבח. יהודי לא ניגש לשולחן בצורה רגילה, אני רעב ואני חוטף את האוכל. לא. וניגש עם הכנה נכונה. טלתי ידיים, בירכתי על נטילת ידיים, לוקח את הלחם, ובוצע מהלחם, ואני בוצע מהמקום שנאפה יותר טוב, מברך המוציא לחם מן הארץ, וטובל את הלחם במלח שלוש. פעמים, קצת, עד, שתיים, שלוש, ואני אוכל. מי שמשתכל טוב, למה אנו שמים מלח על השולחן? מלח על השולחן, למה? אמרנו, השולחן זה כמו מזבח. והתורה אומרת, על הקורבנות במזבח, על כל קורבנך תקריב מלח. על כל קורבנך שאתה מביא תקריב מלח. המלח הוא מנקה את הדם, אבל יותר מכך, המלח יש לו סגולה שבכל מצב הוא נשאר תמיד שלם. המלח לא נפגע, לא מקור ולא מחום. הוא מחזיק מעמד. בורא עולם אומר לנו, אני רוצה שבניי אתם תהיו קצת כמו המלח הזה. בכל מצב תהיו שלמים. אבל עוד דבר אחד. למה שמים על השולחן מלח? תראו כמה דברים מסוימים. איזה עומק יש ליהודי בגישה לשולחן שלו. כשהבורא ברא את העולם, כתוב פסוק בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. בצורה פשוטה, רוח אלוקים זה השכינה, השכינה הקדושה, מרחפת על
פני המים. המים קיבלו את האור של השכינה בלי חציצה, באופן ישיר. נברא העולם. בו העולם ברא את העולם היפה, הגדול, הנפלא הזה. והנה, עשה הבדלים. יש הרקיע למעלה, ויש מי תהום למטה. פסוק אומר, לשם הארץ ומלואה, תבל ויושבה בה, כי הוא על ימים יסדה. יש מי תהום בכדור הארץ. אמור חכמנו, המים האלה, אמור ריבונו של עולם, התרחקנו ממך. עד עכשיו היית באופן ישיר, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. התרחקנו ממך. יתחילו לבכות, נקראים מים בוכים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני אתן לכם פיצוי, אקרב אתכם אליי בחזרה. איפה? מצאנו במקדש על המזבח, בחג הסוכות, יש ניסוך המים. שואבים מים מהשילוח ומנסחים על גבי המזבח. זה נקרא שמחת בית השואבה. שואבים מים. מים מתהום על המזבח בחזרה שיתקרבו לקדוש ברוך. אבל חוץ מזה, לוקחים מלח. המלח יסודו מהמים. מים שהתרחקו בים למטה. לוקחים את המלח על המזבח, על הקורבן, כדי להחזיר את המים שהתרחקו אל המדברך. כשאני נמצא בשולחן, ואני מברך המוציא לחם מן הארץ, והשולחן שלי כמו מזבח, לוקח את המלח על השולחן שלי, כי פה נמצא השכינה עכשיו. ולמה לוקחים את הלחם במלח טובלים שלוש פעמים? שאלה יפה, למה? אגב, המילה לחם ומלח הם אותם אותיות, נכון? יפה, אותם אותיות, אבל למה שלוש פעמים? לחם בגימטריה 78, למד 30 ח' 8 מ' 40, 78 פשוט לחם. הקדוש ברוך הוא, השם שלו, על השמות, הוא י' כ' ו' כ', היה הווה יהיה, שהוא מספר שלו בגימטריה 26, י' כ' זה 5, ו' כ' 26. נכפיל 26 כפול 3, 78. מלח, 78. אני לוקח את הלחם שיש בו רמז לשמותיו של הקדוש ברוך הוא, במלח שזה אותו שם, ואני מכוון פעם ראשונה, שנייה, שלישית, כנגד נפש, רוח, נשמה. או, זה רק עוד לפני הסעודה, כבר יהודי מתכונן פה. מתכונן, נוטל ידיים, סגולה לאושר. מלח על השולחן. ועוד דבר, אנו מברכים המוציא לחם מן הארץ. לחם יוצא מן הארץ? החיטה היא מן הארץ. היה ראוי להגיד, המוציא חיטה מן הארץ. מה זה מוציא לחם מן הארץ? לחם לא יוצא מהארץ. לחם אופים אותו, אחר שטוחנים את החיטה,
למה נוסח לחם? אומרת הגמרא, לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, הכל יהיה שונה. כל הבריאה תקבל צביון חדש. וכתוב בגמרא, עתידה ארץ ישראל להוציא גלוסקאות וכלי מילת. מה זה גלוסקאות? יצא מהעצים, יצמח שם כל מיני לחמים, בגטי, בגיות, על העץ יצמח. לחמים מסוימים שאדם רוצה לחם מלא, כל אחד לפי מה שיתרגל. וגלוסקאות, מה זה כלי מילת? בגדים. בגדים יצאו על העצים לפי המידה שאתה רוצה. זה נשמע קצת ככה, לא מובן. אבל אנו מברכים המוציא לחם. אנו מאמינים שנגיע לזמן שהאדמה תוציא לחמים. יהודי מאמין, צריך לדעת מה הוא מברך. המוציא לחמים הארץ העליונה. אבל נשאל, למה היא תוציא הארץ לעתיד לבוא? לחם ובגד? כל זה נובע מהשורש הראשון. השם ברא את העולם וברא את האדם. והאדם, הוא לא שמע לציווי של הקדוש ברוך הוא, והוא אכל מעץ הדעת. כשהוא אכל, הוא פגם באכילה שאסור לו לאכול. כתוצאה מכך, הוא צריך לבגד לדבוש. עד אז, גוף האדם לא צריך בגד לדבוש. עלו קוטנות מאור. אור, כמו הציפורן. פגם, קיבל בגד. בגד לשון בוגד. כשיבוא התיקון הגדול לעתיד לבוא, מגיע התיקון, אז מה הסימן? האדמה הזאת, אותם האדמה שהתקללה, קוץ ודרדר תצמיח לך, אותה אדמה, הגיעה לתיקונה, שהיא תצמיח לנו, תוציא האדמה, גלוסקאות, זה נקרא לחם, שלם, תוקן האוכל, וכלי מילת, הבגדים בצורה מושלמת, זה התיקון. אז יהודי מגיע לשולחן, זה נקרא מזבח, עם המלח, והוא צריך לדעת לקראת מה הוא מכוון בדבר הזה. אפשר לאכול כל טוב, הכל. כתוב במסכת אבות, רבי שמעון אומר, שלושה שאכלו על השולחן. אכלו. כל טוב, ברוך השם, לא חסר כלום. ולא אמרו עליו דברי תורה. אכלו. גמרו לאכול. אין דברי תורה. כאילו אכלו מזבחי מתים. זה קורבן מת. אגב, זה קורבן, הכל קורבן, קורבן מת. אבל שלושה שאכלו ואמרו עליו דברי תורה על השולחן, כאילו אכלו משולחנו של מקום. שולחנו של מקום, של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. רואים מכאן שצריך לומר דבר הלכה, דבר תורה על השולחן. ואם לא, נקרא זבחי מתים. ואם כן, שולחנו של מקום. למה? ידוע בספרים הקדושים, עם ישראל הוא עם הנבחר
יהודי שאוכל אוכל, לא בשביל לאכול ולצאת, שאין לו כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא, לקום להתפלל, לעבוד את השם, האוכל נכנס לגוף של היהודי, אני עבד השם. וכתוב כל ישראל ערבים זה לזה. כל ישראל ערבים זה לזה. ערבות. ועכשיו, יש נשמות, היו כאן בעולם הזה. היו פה, אכלו ושתו כמונו, אבל לא זכו להיות מושלמים. לא ברכו ברכות או דברים אחרים. הם צריכים תיקון. תיקון. מה התיקון שלהם? כתוב בספרים הקדושים שהנשמות, חלק מהנשמה, נפש רוח ונשמה, חוזרות בגלגול בתוך אוכל, בתוך פרי. וכשאני אקח את הפרי ואני מברך על הפרי הזה, על האוכל הזה, אני משפיע בברכה שלי לתקן את הנשמות הנמצאות בתוך האוכל הזה. לכן, אם אכלתי ולא אמרתי דברי תורה, אכלו מזבחי מתים. כוונה, אותם נשמות שהמתינו לברכה שלך, לדברי תורה שלך, ולא אמרנו את זה, אז הם עדיין נמצאים בדרגה, במצב שלהם זבחי מתים. אבל אם אמרתי דברי תורה על השולחן, כמה דקות לקרוא הלכה, להגיד משהו בהלכה, לקרוא בספר, אכלו משולחנו של מקום. מה זה נקרא שולחנו של מקום? דרך אגב, המושג מקום זה הקדוש ברוך הוא. למה? הוא נקרא מקומו של עולם, הוא נמצא בכל מקום. נמצא בכל מקום הוא נמצא. כמו שכתוב, ויפגע במקום ההוא, וירא את המקום מרחוק, אבל יש ברמז, מקום בגימטריה, מ' קוף ובם, זה 186, מם 40, קוף זה 100, וב 6, מם זה 40, 186, מאוד מעניין. 186 זה נקרא מקום. אם ניקח את שם השם, שזה יוד, קי, וב קי, שם השם, השם שלו השתבח שמו לעד, ונעשה חשבון של הכפלה, כפל, נכפיל יוד ביוד זה 100, היי ב-25, וו וו 36, היי ב-25, יחד 186, בדיוק המילה מקום. והעולם נמצא בכל פינה, אבל מה זה נקרא? וידבר לזה השולחן אשר לפני השם. מה זה נקרא שולחן לפני השם? חושבים בצורה הרגילה, שולחן הרגיל, אבל בואו נראה מה זה נקרא, רמז למילה שולחן לפני השם. הגמרא אומרת במסכת ברכות, כשעם ישראל מתפללים ואומרים אמן יהי שמי רבה מברך, משפחים את הקדוש ברוך הוא בתפילות שלהם, ובורא עולם שומע את התפילות של עם ישראל, הוא שומע, הוא נזכר בחורבן הבית, חורבן בית המקדש, והוא אומר, מה לאב שיגלה את בניו, ואוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. גלו מעל השולחן. איזה שולחן זה? כתוב פסוק בשיר השירים. כך בו העולם פונה לעם ישראל. אומר, איזה עם מיוחד יש לי. מזאת הנשקפה כמו שחר. מזאת הנשקפה כמו שחר.
יפה כלבנה, ברא כחמה, איומה כנתגלות. איזה ביטויים על הכלה שהיא עם ישראל. נשקפה כמו שחר בבוקר, כמו חכמנו. מה זה שחר? בוקר? זה המקרא. התורה עדיין כמו שחר. הראשונה זה המקרא. יפה כלבנה? לבנה זה מרמז למשנה, מבארת את הגמרא, את התורה. ברק החמה, חמה זה השמש, זה הגמרא, הלימוד בגמרא. איומה כנתגלות, נתגלות זה חוכמת הקבלה, שער הנון, נתגלות, שער הנון, כנגד פרדס, פשט רמז דרוש בסוד. מן השולחן ראשי תיבות, שין זה שחר, זה המקרא, למד זה לבנה, המשנה, חת זה חמה, זה הגמרא, ונון זה נתגלות, זה הקבלה. אז וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. כשאני בא לשולחן שלי כל השבוע, או בפרט בשבת. לכן, עלינו להגיד דברי תורה על השולחן, כי זה מושג של שולחן. שחר, לבנה, חמה, נתגלות, וגם כן, לתקן את הנשמות המגולגלות בפירות. אז מה אני עושה? אני מתכונן, ניגש, נותן ידיים, עם הבנה, עם הכנה. אז האדם יוצר מצב שהשולחן שלו, האוכל שהוא אוכל אותו, שפע מבורא עולם יורד. השם אומר, הנה בבקשה בניי, תנו להם שפע. הם נמצאים כל אחד כמו כהן בבית המקדש. ומה עשינו? התכוננו והכנו. יותר מכך, אם נסתכל כמה שהאוכל של האדם, כמה הוא חשוב, כמה הוא חשוב לפני בורא העולם, אוכל של יהודי. אומר אור החיים הקדוש, כותב במפורש, אם עם ישראל מקפידים לאכול אוכל כשר, אוכל כשר, אוכלים, מובטח להם שלא ישלטו בהם שום אומה ולשון. וגוי ששולט על יהודי, מתי? כשהוא מרגיש שהיהודי הזה הוא בדרגה כמוהו, דרגה כמוהו. דרגה כמוהו? כן. כשהוא אוכל, אוכל לא כשר. כשיהודי אוכל אוכל כשר, הוא כבר מתרומם למעלה. גוי לא יכול לפגוע, הוא מעניין מאוד. אוכל. נראה בגימטריה, שוב פעם. א', ו', ח', ל', זה 57. בדיוק, א' זה 1, ו' 6, ח', ל', 57. אגב, זה המילה זן. מה זה מזון זן? זין, נו, זה 57, בדיוק, כנגד אוכל. אבל עוד דבר אחד. תראו מה זה אוכל. של יהודי, למה נקרא שמו אוכל זן? אנו מתפללים שלוש תפילות ביום, שחרית, מנחה וערבית. זה הרמז במילה שמע ישראל, שמע, שין, מם עין, שחרית, מנחה ערבית. ומרכז התפילה, תפילת העמידה. אנו עומדים לפני בורא עולם. זו התפילה הכי גבוהה שנקראת עולם האצילות למעלה. ויש לנו 19 ברכות בתפילה. נקראת תפילת 18, יש עוד ברכה אחת, 19 ברכות. נכפיל 19 ברכות כפול 3,
שחרית, מנחה וערבית, נקבל בדיוק 57 בדיוק כנגד אוכל. גם המילה אוכל, אם נסתכל טוב ונראה ונבין כמה יש בכל פרט, בכל נקודה קטנה, איזה מין עולם גדול וקדוש וטהור של יהודי. גמרנו לאכול, גמרנו לאכול. ברוך השם, עם דברי תורה, תיקנו את עצמנו ואת הנשמות המגולגלות, וגם כן אדם, ברוך השם, כבר מרגיש שבע, ברוך השם, לא. עכשיו, לפני שהוא מברך ברכת המזון, אמרנו את הפסוק, והתקדישתם והייתם קדושים. והתקדישתם, אלו מים ראשונים, אתם עדיין. והייתם קדושים, אומרת הגמרא, אלו מים אחרונים. נוטלים ידיים, לא בנית, אלא קצת, בקצה האצבעות. לפני שמברכים ברכת המזון, ואומרים, מים אחרונים חובה. האמירה הזאת היא לכאורה כמו דברי תורה שאומרים, אם ברגע שאדם לא מספיק להגיד, צריך להגיד, מים אחרונים חובה. למה תקנו מים אחרונים? אדם בא לברך, עכשיו הוא אכל, שתה. ידיו הרי הוא לא אכל, הוא מראה סימנים שהוא אכל. סימנים בידיים שלו, נגע בעוף, הדגים. צריך לנקות את הידיים שלו, שהם שום נקיות. טעם שני אמרו בחכמנו, משום מלח סדומית, יש מלח שמסתובב, שמסמא את העיניים, אז מנקים את הידיים מהמלח הזה. אבל, אנחנו אומרים, מים אחרונים חובה. לכאורה זה צורה פשוטה. בואו נראה מה עומק בדברים האלה. יהודי גמר לאכול. יהודי עומד לברך את הקדוש ברוך הוא. יש כוח בעולם, נקרא סתרה אחרה. סתרה אחרה פירושו דרך אחרת. אלה המתנגדים, השטן וגונדדילה, זה נקרא, כל המנסים. לקלקל את האדם שיכעס והתעצבן וכו' וכו'. ואנו צריכים כוח לעמוד נגדו, חוצץ. כוח עצום, מי צריך לקבל? לעמוד כנגד הכוח הרע בעולם. מצאנו כשעמלק נלחם עם ישראל, מלחמה הייתה קשה מאוד. קשה מאוד הייתה. משה רבנו עלה ראש הגבעה. יהושע נלחם בעמלק. ומשה ישב על אבן בצער. הרים ידיו, שתי ידיו. ותמכו ידיו. מצד אחד, אהרון, אחיו וחור. אהרון וחור תמכו ידיו אחד מזה ואחד מזה. והתורה אומרת, והיה, כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. שואלת הגמרא, וידיו של משה עושות מלחמה. מה הידיים שלו? כשמירים וגבר ישראל. אומרת הגמרא, לא כשהוא מירים. כשהוא מירים ידיו כלפי מעלה. עם ישראל מסתכלים למטה, רואים את משה ידיו למעלה. משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים. ריבונו של עולם, אנו מאמינים בך. מיד מתגברים. זה הכוח שלהם. בואו נראה. למטה נלחמים עמלק בישראל. מלחמה קשה הייתה.
עד כדי כך כתוב בחז"ל שמשה רבנו העמיד את השמש, לא לשקע באותו יום. יש סיבות עמוקות בזה, משהו נורא. אבל מי הנציגים שעמדו כנגד עמלק? משה, אהרון וחור. כשאנחנו אומרים לפני ברכת המזון, מים, אהרונים, חובה, נסתכל ונראה ראשי תיבות של המילים האלה. מים זה מתחיל במם כנגד משה במם. אהרונים מתחיל באלף זה אהרון, חובה בחד זה חור. רגע, רגע, רגע. יהודי פה עכשיו לוקח את עצמו ורומס פה את כל הכוחות הגדולים בעם ישראל. כן, כך אתה מכניס בשולחן שלך את כל הקדושה, את המזבח אשר לפני השם. אז מי הגישה לשולחן, לנטילת ידיים, לאושר, כשאתה מקבל במים? מי הלחם והמלח על המזבח שמכוון, שאתה מקרב את המים שתרחקו בחזרה למעלה, הדברי תורה שאתה מתקן את הנשמות המגולגלות שנמצאות שם. מהשולחן הזה שאמרנו, זה כנגד הביטויים שחר לבנה חמה נתגלות, כל הסודות האלה, מהמלח והמים, ממים אחרונים של יהודי שמכוון כנגד עולם שלם. איך צריכה להיראות הגישה לשולחן של יהודי ביום חול, וקל וחומר ביום השבת. וקראת לשבת עונג וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם.